מינט, צהריים טובים. איך תביט לי בעיניים אם אצעק על השמיים, איך תציל אותי מתופת אם אתה הוא התינופת? נכון, לא אתה ספציפית, אבל כן. ספציפית לאללה זה, לא פחות מספציפית אחי שראיתי אי פעם. את כתבת. נכון. באיזה רגע? וואו, זה לא היה קשה האמת, זה פשוט משהו שהתפרץ ממני אחרי שהייתי עדה כמו כל מדינת ישראל לכל ה... אני לא יודעת אפילו איך להגדיר את זה כל כך, אבל אני פשוט זוכרת שהיה איזה חודש רצוף שכל יום בחדשות הייתה איזושהי ידיעה אחרת על בכיר כזה או אחר באיזושהי מסגרת שפשוט היה תינופת, התנהג כמו תינופת, ואני לא האמנתי למשמע אוזניי. וממש, אני זוכרת שזו הייתה תקופה כזו שכל יום זה היה מישהו אחר, אתה יודע, מניצבי המשטרה, כן, כן. בדיוק. אז בעצם... זה אותי עד אם כן נשמתי, ופשוט השיר הזה יצא בלי... פשוט יצא. הוא גם מפוצץ, אבל אם אני מבין נכון, זה שיר התגובה שלך לששת הניצבים במשטרת ישראל. גם. זאת אומרת, בעיקר, אבל לא רק. זה... בוא נגיד שזאת הייתה, אם אפשר לקרוא לזה ככה, ההשראה לשיר הזה. כן, אחלה השראה. כן, זהו, זה קצת הזוי לקרוא לזה ככה, אבל זה באמת, השיר הזה מדבר על כל... כל מה שנקרא תרבות האונס, שזה הולך ומחמיר פשוט מרגע לרגע, וזה לא להאמין, ואת כותבת את הכל במכה אחת? כן. וואה, מה קרה, השופט קיבל אדום? וואה, מה קרה, השופט קיבל אדום, כן, בדיוק. וואה, מה קרה, ראשנו מתחת הגרדום. נכון. כן. נכון. וכשאת כותבת, וזה מעניין אותי, את גם כבר בקצב? את כבר שומעת או שאת זה את אומרת? כן, זה אני, יוסי. זהו, לא, השיר הזה ספציפית, אני שמעתי את הקצב שלו, שמעתי את הביט, שמעתי בדיוק מה צריך להיות שם. כן, כן. כי זה בדיוק הרושם שנוצר, שאת פשוט מתפוצצת כאן רוק שכבר הרבה זמן לא שמענו. זה כיף, אני צריכה לשמוע. בטח שזה כיף. את צריכה לראות פה את הקונטרול, הם כולם קופצים. יש, אין לי אופי. בטח, עוד רגע, אנחנו נשלח לך צילומים גם. אז אני אשמח מאוד. אבל זה מלמד משהו? זה אומר שאת חוזרת קצת אל הנוסח הזה? אני אף פעם לא הלכתי. את מבינה את מה שאני שואל? תשמע, זה משהו שאני לא... זאת לא קביעה שקבעתי ככה עם עצמי. זה פשוט קורה. אני גם לא הולכת לפי כל מיני נוסחאות או הגדרות. עכשיו אני אהיה ככה. זה לא עובד ככה. לא עובד ככה? לפחות לא אצלי. והחיבור שבינך לבין יוסי לא מוביל רוק'נ'רול? החיבור ביני לבין יוסי הוא רוק'נ'רול. אתה מבין? יש! רק שנייה. אנחנו צריכים לשמוע את המשפט הזה עוד פעם. את רוצה לחזור או שאני אשמיע לך אותו? אתה יכול להשמיע לי אותו. אפשר להשמיע אותו? לא, תכף יהיה לנו קשה לעשות את זה. זה נורא מורכב תוך כדי. אני ויוסי רוק'נ'רול, אני מאוד אוהב את זה. ואני גם מאוד מקווה לשמוע אתכם רוק'נ'רול יותר ויותר. אבל... איזה כיף, תודה. אבל רגע, ברמה אמיתית, זה לא מיד מתבקש? שניכם ביחד מתפוצצים על הבמה? זה מה שהולך להיות, אנחנו התפוצצנו באולפן והתוצאה לפניכם, ועל הבמה אני לא יודעת איך... כי אנחנו הולכים לראות אותך ביום שני הקרוב בברבי, אני לא סתם אומר את זה, ושם אנחנו הולכים לקבל את זה, נכון? שם אתם הולכים לקבל את זה, ללא ספק. ללא ספק, זה בעצם העבודה החדשה שלך ושל... עד כמה שיוסי מזרחי מעורב בכל העיבודים וההפקות. הוא מעורב מאוד, יוסי מזרחי, זה מוזר לי לדבר על זה. נכון, יפה להגיד יוסי מזרחי ככה, כן. את נטייב והוא יוסי מזרחי, כן. זה נכון. הוא אמון על ההפקה המוזיקלית, כן, את העיבודים כתבנו יחד, ככה זה, אתה יודע, בבית אנחנו יושבים על הכל, והכל קורה תוך כדי, זה נורא נורא כיף. וההופעה בברבי, אנחנו מאוד מאוד מתרגשים, אני שנתיים לא הופעתי בברבי, זה ממש ביזיון, אבל זו האמת. לפי דעתי גם בברבי מתרגשים, אנחנו מקבלים אס-אמסים כל הזמן.
יש, כן. איזה כיף, אתה מאוד משמח אותי היום, רינו, זה יוצא, יוצא, יום. יוצא, כי זה יום רביעי ועוד רגע אנחנו יוצאים לחופש עד יום ראשון, אני מרגיש פה כמו בטיול שנתי עוד שנייה אחת. התרוממות רוח. התרוממות רוח, בדיוק, והמוזיקה מאוד מתאימה, אבל אם ביום כיף. שני ברבי הופעה ראשונה שלך אחרי המון זמן, לפי דעתי מאז שילדת, נכון? נכון, עוד לפני, עוד אוקיי. לפני. זאת אומרת כאילו כן. הזנחת את תל אביב. למה להגיד הזנח? זה לא להזניח, זה רגע לעזוב בשביל משהו, בוא נגיד, הרבה יותר חשוב. את מנוסחת היום פיצוץ, אני אומר לך, פשוט את עברת לניסוחים. את עברת לניסוחים, בסוף אותי לי יחסי ציבור. אבל, אז רגע, ברבי ביום שני, וביום חמישי זה אירוע לא... גם כן, לא פרייר האירוע הזה, זוהר ארגוב, פסטיבל ישראל. זה נכון, זה מחר, וואו, מחר יום חמישי, נכון, אני בדיוק עכשיו בחזרות לקראת מחר. כן. וזה הולך להפתיע, אני חושבת, לא הרבה אנשים, את כל האנשים, מה שהולך להיות שם. תספרי לנו קצת, ככה. תשמע, אני אגיד לך דבר כזה, רע מוכיח הוא המפיק המוזיקלי של הערב הזה. כן, דיברנו איתו, הוא משוגע על כל הראש. נכון, בדיוק, וזה היופי. כן. ואני חושבת שהניגודיות הזו בין העולם של ריאה לעולם של זוהר הולך ליצור עולם חדש. ואנחנו, כל האנסמבל שנמצא פה, אנסמבל מדהים באמת, מאיה בלזיצמן ורבית כחלני ושי צברי וריאה כמובן וגרשום ונגנים, פשוט הנגנים הכי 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 מדהימים שיש פה בארץ. אז מחר זה הולך לקרות ונראה לי שזה יהיה מיוחד. עכשיו אנחנו יודעים ששי צברי הולך לשיר את את לי לילה. נכון. ומה את שרה? אני אשיר את ים של דמעות. די! גדול. לחלוטין, לחלוטין. ובזה כן. אנחנו פענחנו עכשיו את כל המופע, כי אני לא רוצה להגיד לך שריאה לא רצה לספר לנו מה את שרה. באמת? בחיי. הוא הולך להרוג אותי. בסדר גמור, אבל לא די, הגיע הזמן, כבר ההופעה הגיעה. וזה הולך להיות ביצוע אחר מתמיד? זה הולך להיות אחר, כן. זה הולך להיות אחר. זה הולך להיות ים של דמעות מהמקום הבוגר. 10 שנים אחרי, כזה, אתה יודע. מה זה אותם דמעות? זה קורא הלב בדיוק באותה צורה. כאילו, מה אתם משנים? נו באמת, אני לא יכולה לגלות לך הכל, רינו, אני לא בנויה לזה. צריך לבוא, אתה תצטרך לבוא, אין מה לעשות. חשבתי שאת לא בנויה לגלות לי הכל. נינה טייב, מחר פסטיבל ארגוב, יום שני ברבי, ושיר פיצוץ ראשון, מה קרה, מה קרה. תודה רבה לך יקירתי, אנחנו ממשיכים להקשיב. צהריים טובים.